שלום שלמה עידוב, כשנכנסת לפה שאלת אותי מה לעשות מבחינה שזה אולי יראה חוסר רגישות אם אנחנו צוחקים או עושים משהו, תנסח את זה ואני אענה לך. כן, האמת שאני ותיק מלחמות, זאת אומרת, הופעתי תמיד במלחמות מיום כיפור, מלחמת יום כיפור ועד היום, היו מספיק הזדמנויות לשיר לחיילים, אבל הפעם זה לא חיילים, זה בעיקר אני מופיע לפני מפונים. כן. ומפונים יש חלק ממשפחות של שיקיריהם נמצאים בעזה או שכבר רצחו אותם, וזה זה זה סיטואציה אחרת לגמרי. ברור. וזה קצת מעמיד באיזושהי דילמה, כאילו מה אתה רוצה לעשות? אתה רוצה לשמח אותם, או אתה רוצה לנגן להם שירים נוגים, כאילו לעשות אותם עוד יותר עצובים? כן. אני לא יודע. אבל אני חושב שזו שאלה נורא חשובה, ואנחנו כמעט כל שבוע שאני מארח מישהו, מגיעים לדבר הזה. מאחר שאנחנו, אני חושב שגם אתה, אנחנו לא יכולים לעשות משהו אמיתי, מבחינת הלחימה, או הטיפול בפצועים, מה שאנחנו יכולים לעשות זה רק לעזור בכלים שיש לנו. והמורל זה כלי נורא חשוב. זה שאנשים אפילו יפקו, אבל יצליחו לפקות בעזרת המוזיקה, זה דבר שהוא מרפא. מוזיקה היא, יש לה המון כוח. יש לה המון כוח, ואת יודע, זה מסוג הדברים. כמו שהמוזיקה נולדת, כשהיא מושמעת ואנשים שומעים אותה, זה חוויה נורא מיוחדת בשבילם. אני מאמין שיש בה איזה תכונות ריפוי. מוטו של כל החיים עכשיו. זה שיר שאיכשהו זה גם מתחבר לסיטואציה. אני בתקליט הראשון שלי הקלטתי שיר של המילים שלו היו של נתן זך, וזה נקרא הפעם הראשונה. וזה שיר די מדכא, על שאומר בסוף, בירותם את הפסגה הלבנה מושלגת וחזם ריק מטיפוס, ריק מערים, על מישהו שכאילו הוא כבר התייאש, הוא כבר לא יוכל להגיע לפסגה של ההר. ויצא שאנחנו, נתן זך ואני היינו שכנים ברחוב ישראליס בתל אביב, ואני דיווחתי לו על זה שהקלטתי את זה, והוא שמע אותו וברך אותי עליו. ואז פעם אחרת שפגשתי אותו, אז אמרתי לו, תשמע, יש לי מנגינה, עבדתי על התקליט עכשיו הזמן, וכתבתי מנגינה, ולא ידעתי מה לעשות איתה. זאת אומרת, אמרתי לו, אולי תנסה לכתוב על המנגינה הזאת. הוא אמר לי, בסדר, תקליט את זה על קלטת, ואני אשמע ואני אנסה. אז הקלטתי זה על הקלטת, ואז הוא חזר אליי אחרי כמה ימים, אמר לי, תשמע, אתה חייב לבוא אליי, כי אני לא מסתדר אחורה, קדימה, עם הטייפה, זה, אני לא מסתדר עם זה. אז תבוא, תשב, זה לא, אני יודע, שישה בניינים מהבניין שלי, אז זה לא היה פרויקט גדול מדי. אז באתי אליו, והמשורר הגדול יושב מולי בקורסה נוחה כזאת, עם דפדפת כזאת לרשום עליה, ואני שר לו פעם לשונה את המנגינה, והוא עושה לי עוד פעם. ואז אני שר לו עוד פעם את המנגינה, והוא אומר, עוד. בסדר, כבר חשבתי שזה לא היה רעיון מוצלח, כאילו, לבקש את זה, ועשיתי את זה עוד פעם אחת, ואז ראיתי אותו פעם ראשונה, הוא זז על הקורסה, לקח את העיפרון ורשם, שיר נולד בחושך כמו אדם. הוא שאל אותי לפני זה אם אני רוצה שזה יהיה שיר אהבה או שיר פילוסופי. אז אמרתי לו, שיר פילוסופי. אז הוא כתב, שיר נולד בחושך כמו אדם, ואחרי זה זה כבר התחיל לזרום לו. וקיבלנו את זה. Thank you.
שיר נולד בחושך כמו אדם, והוא רוצה אור, והוא רוצה. שיר נולד באושר כמו אדם, והוא רוצה אור יום, והוא מוצא. אל תשאל האם השמש עוד תזרח, הלילה יתמלא בכוכבים. אל תשאל האם יש טעם, גם אושר גם כאב הם החיים. סעפו עיניך וראית יום חדש, מחכה למעשיך כמו פעם. סעפו עיניך ואל תאמר נואש, שום דבר כאן לא נגמר. והוא רוצה אור, והוא רוצה. שיר נולד לעצב כמו אדם, והוא רוצה תקווה, ולא מוצא. אל תשאל האם השמש עוד תזרח, הלילה יתמלא בכוכבים. אל תשאל האם יש טעם, גם אושר גם כאב הם החיים. למעשיך כמו פעם. סעפו עיניך ואל תאמר נואש, שום דבר כאן לא נגמר. שיוצא לדרך בעולם, גם לי זה קורה, זה קורה לי את הלב כל פעם שאני שואל את זה. חבל שאני שואל את זה יותר. גם נורא מתאים. כן, כן. רציתי לשאול אותך, המון מהשירים שלך הפכו להיות מין קלאסיקה ישראלית. ימים לבנים של לאה גולדברג, ושיר בן ארבעים, ואתה באת בכלל מעולם אחר. גדלת בארגנטינה. נכון. באיזה שלב הגעת? באתי בגיל 13. אתה מרגיש שמשהו, כי אני כן מרגיש, שמשהו מהארגנטינאיות הוא תמיד שם. למרות שהמוזיקה אחרת, יש משהו, העצב, גם בשירים שמחים, יש משהו עצוב, יש שם את ה... עלית על נקודה נכונה,
וזה מעניין, כי המוזיקה הארגנטינאית, יש בה הרבה, יש בה משהו מלנכולי קצת. אני פחות בקטע של המלנכולי, אבל יש משהו תמיד עצוב, תמיד הגבר עוזבים אותו, והוא נורא מדוכה, והוא לא יודע מה לעשות, והוא מיואש. המוזיקה עצמה, לא רק הנושא, לא רק המילים. אבל בתחומים אחרים הוא לא כל כך חלש. אז זהו, זה נכון. תראה, הארגנטינאיות שלי, היה ניסיון אחד של לנסות לדבר עם רש. וזה החזיק בערך שבועיים. הבעיה זה לא הרש. ושנאתי את עצמי כל כך. מה, תן דוגמה. לא, אני לא יכול להגיד לך. אבל הבעיה של ארגנטינאים זה לא הרש. זה הרש. המם. המם, כן, המם. כן. ימים לבנים. אחד השירים הראשונים שאתה לחנת, הוא קיבל גוון טיפה דרום אמריקאי. השיר הראשון הראשון, אתה מדבר על ערב כחול עמוק. כן, זה בעצם, זה, במקור זה נקרא כמו ללונה, כמו הירח. ואני כתבתי אותו כשהייתי ממש בתחילת הדרך שלי בארץ, בירושלים, והמעבר הזה, לעבור מארגנטינה, בלי אין חברים ואין שפה, זה לא קל, אבל היה לי איזו יכולת הדחקה לא רעה, ו... הסתדרתי איכשהו עם זה, אבל באחד הימים שהגעגועים היו עזים מדי, לקחתי את הגיטרה, הכרתי ברחוב ברזיל, שמשקיף על עין כרם, מקום נורא יפה, ולקחתי את הגיטרה איתי, ופעם ראשונה כאילו חיכיתי שיבוא נס, והנס בא, המוזה הגיע פעם ראשונה לכתוב מילים ומנגינה, מילים בספרדית כמובן, והשיר הזה נשכח שנים, הוא היה במגירה ולא לא עשיתי עם זה כלום. ומי שהקליט אותו בעצם בפעם הראשונה זאת ריטה. והמילים, את המילים כתב מאיר אריאל. אבל איך זה הגיע אליו בכלל? מהליקון רצו לקחת את השיר, את המנגינה, והתחילו לפנות להליקון, חברת התקליטים. פנו לכותבי טקסטים, פזמונאים. וזה התחיל איתו עם מאיר אריאל, וזה עבר גם ליונתן גפן, וזה עבר גם ליעקב גלעד. ובסופו של דבר זה חזר אל מאיר אריאל, ואז שם במקום הוא כתב את השורה הטוטלית, למות, למות עליך, כן? וזה בשביל ריטה זה אין, היא כל יכולה במשפט הזה ברור שהיא שמה תקרא את לב כולם. וכך היה. אז תתחיל קצת ב... De la tristeza se fue forjando cuando con tu pañuelo el adiós me decías nunca creí que el olvido en las tinieblas te abrazaría vagué yo por los cerros la playa para recordar tu pelo, tus rojos labios, tu risa clara. Yo soy como la luna y solo vivo con tu luz. כחול עמוק תולה הגיל הדמדם לרושם ומאשן תפרחת כתורת של הזדרכת ומרחש בלחש מול
אולי הפעם, אולי הפעם. כמה כחול הערב, כמה עמוק אלוהים יודע, למה שלא תפתיע, חד וחלק בפתח, כמשחרר בי הרף, לרוות עוד פעם, לרוות עוד פעם, כל הכחול לעצב, כל העמוק אין קצב, בא לי בזאת הפעם, ליפול על חרב, למות עליך, למות, למות עליך, לזכר ערב שלא יחזור. תגיד, אני חושב על הילד הזה בישראל, ארגנטינאי, זאת אומרת, לא דיברת בכלל עברית בארגנטינאי? לא, הייתי... אני למדתי בבוקר בבית ספר ממלכתי, ואחרי הצהריים בבית ספר יהודי. ובבית ספר היהודי למדתי עברית, למתחילים כמובן, למתחילים מאוד, ולמדתי גם יידיש. ידעתי, אני יודע לקרוא ולכתוב ביידיש גם. כן? כן, שלום עליכם, היינו לומדים את הספרים של שלום עליכם ביידיש, בשפת המקור. ותראה, כל העניין הזה של השפה זה דבר חיוני ביותר כאילו בקטע של תקשורת. והמוזיקה נורא עזרה לי כאילו לצאת החוצה ולהתחבר לאנשים, כאילו דרך זה הייתי תמיד יושב בצד, במסיבות כאלה ויושב בצד, ולפעמים היו מבקשים ממני לשיר משהו, אז הייתי שר, ולאט לאט ראיתי שזה, הם אוהבים את מה שאני עושה, אז זה לא חשוב שזה היה בספרדית, היה אחר כך באיזשהו שלב באנגלית, כי עברתי מספרדית, עברתי לאנגלית, עשיתי סיבוב עד שהגעתי לעברית. ולמדת גיטרה שם? למדתי שם באקדמיה לגיטרה, קראו לה אקדמיה אלה פייטרה, ואחרי שנה וחצי, שנתיים, עלינו לארץ, ואז נאלצתי להפסיק את הלימודים, לא היה כסף בשביל לממן לי את הלימודים באקדמיה למוזיקה. בישראל. אז המשכתי לבד, למדתי בעצמי, בכוחות עצמי. אתה היית בכל מיני להקות כאלה, ירושלמיות? כן, הייתי כן, היה להקת האורות. מישהו אמר לי שהייתי חבר בלהקת החתול המסטול, אבל אני לא זוכר את זה בכלל. כי הייתם מסטולים. לא זוכר את זה. אבל ניגנתם להיטים של התקופה, ביטלס, מה היה? פעם בשבוע היה מופיע בעיתון לאישה, שיר מתוך מצעד הפזמונים, הלועזי. אז היה לי כזה אלבום, מין קלסר כזה, שתייקתי שם את הטקסטים, ומה שמצא יותר חן בעיניי, אז למדתי את זה, ואז עם הלהקות שהייתי שר איתם, אתה רוצה לשיר משהו? היה ביטלס והיה... כן, אתה יודע מה? היה זמר שאני מאוד אהבתי, ג'יימס טיילור, וזה שיר שהוא תפס אותי חזק. When you're down in trouble and you need some loving hand, and nothing is going right, close your eyes and think of me, and soon I will be there to brighten darkest night. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running to see
winter, spring, summer or fall. All you gotta do is call and I'll be there, yes I will. You've got a friend. If the skies above you will grow dark and full of clouds, and that old north wind will begin to blow, get yourself together and שר את השירים האלה, הייתי שר במסגרת הלהקה הצבאית, הייתי בצוות הווי סיני, ו... את זה לא הקלטתם אבל. הייתי בצוות הווי סיני, שהיה צוות נידח, אוטסיידר כזה, מכל הנוף להקות, הלהקות הצבאיות. מוני מושונוב. מוני מושונוב, ושלמה גרוניק היה מעבד המוזיקלי, כן. המנהל המוזיקלי, ו... בגלל שהיינו כל כך זניחים, אז אף אחד לא שם לב מה אנחנו עושים בעצם. אחרי זה שלמה גרוניק השתחרר, ואני עדיין הייתי בצבא, והם התחילו אז לעשות את מאחורי הצלילים. כן. ואחר כך עשינו קצת אחרת. דווקא מעניין אותי הבחור הזה, שמתחיל להתאקלם פה, זה כאילו אנגלית כן היה לך קל יותר מעברית? היו מזמינים אותנו לכל מיני מקומות, אחי ואני, והיינו שרים שירים בספרדית, עד שהתחיל להגיע החומר הזה של הביטלס וכל המהפכה הזאת של שנות ה-60. וזה, אני זוכר כמו היום את הפעם הראשונה ששמעתי Love Me Do של הביטלס, וזהו, ופשוט לא האמנתי. היוניסון של פול וג'ון והאנרגיה שהייתה שם, זה לא היה מוכר לי הדבר הזה, ונגנפתי מהדבר.
אז התחלתי לעבוד עם הלהקה, וזה עברתי לאנגלית. ושכתבת שירים, אז התחלת גם... אז היה כל הגרסאות, היה השיר, השיר הראשון ההוא שעשינו כן. מקודם. אבל הרגע כל... שיש פינק סקאי, שזה נקרא... כן, אחר כך היה חבורות של, של חבר'ה כאלה ממוצא אנגלוסקסי, ארצות הברית, אנגליה, דרום אפריקה, ו... כי אני הייתי בא למסיבות שלהם, ושמעתי תקליטים שהם היו מביאים מחוץ לארץ. הייתי בין הראשונים ששמעו, נגיד, ג'וני מיטשל, גם ג'יימס טיילור, קרוסבי, סטילס, נאש ויאנג, כל החבורה הזאת. אז מאוד אהבתי את השירים האלה, והיו מבקשים ממני לנגן משהו, וזה, אז הייתי... הייתי שר להם. אתה מוכן לשיר את Pink Skies ומה שיצא מזה? אנחנו הולכים על... אנחנו הולכים על... על כל... מיטב הלהיטים שלך. כן. דו, דו שפתי. Have you ever seen a pink sky in the evening while the wind blows softly through my hair? I feel a flashlight while the pink hue glows on my body, wishing me burning soul. Too few people have seen this burning soul. Pictures of wonders that unfold, pictures of wonder that unfold. הוא יושב על שפת הנחל בין ארבעים, הוא מקשיב לכל שירי המים הזקים. הוא שומע איך פרחים צומחים והטל יורד לו וקופה על חייו כמו פנינים. מבדידות האנשים הופכים קשים, אישה פוחד מהדממה, יש שם גלה בנשמה. Oh,
הסדון. מבדידות האנשים עוברים קשים, מעטים יוצאים ממנה נזכרים. פוחד מהדממה, יש שם גלה בנשמה. איך זה קרה שפתאום אתה מלחין שמתחיל להוציא את השירים וגם שר? אתה יודע, ככל שאני מתבגר, אני קולט כמה דברים שהחלטתי ללכת עליהם בחיים, כאילו החלטות כאלה, לא היו בכלל החלטות, אלא שזה נבע זה קרה, זה יד המקרה, כן, הגורל. והייתה תקופה שעבדתי עם אריק איינשטיין, ניגנתי שם. בסלעת, באלבום. באלבום סלעת, ואת החזרות היינו עושים במקום שנקרא כתר המזרח, שזה בעצם מסעדה, אבל מאחורה היה מין חדר כזה שהיה מיועד לחזרות, שהיה שייך לחברת לול, שהייתה בבעלותם של אורי ואריק ואולי שיסל גם. כן, שמיילך גם. כן. אז היינו מתאספים שם בבוקר, אז זאת אומרת ב-12 בערך, ומנגנים את השירים הלוך ושוב וכו' וכו'. ואני מדי פעם הייתי זז הצידה ומנגן לי להנעתי כל מיני דברים, בין השאר גם את המנגינה של שיר בן ארבעיים. ושרתי את זה באנגלית, כמו שכתבתי את זה במקור. ואני רואה מישהו מתקרב אליי מהצד, ואז אני צריך להרים את הראש ככה, כי אריק עמד שם ואומר, למה לא בעברית? למה לא בעברית? אני אומר לו, לא, ככה, כתבתי את זה באנגלית. הוא אומר, לא, אתה צריך לכתוב את זה, אני אגיד ליונתן, יונתן גפן, שיכתוב על זה משהו. באותו רגע נכנס יונתן. הוא היה מגיע מדי פעם לחזרות. אז פתאום נכנס יונתן ואריק משדך אותי אליו, והוא לקח קלטת עם המנגינה וכתב את זה. מדהים. כן, סיפורים... אתה יודע שזה לא מקרה. כן. זה אותיות של אלוהים רקם. מקרה. כן. או קרמה. טוב, אפשר גם להאמין בזה. כן. בכל אופן, אבל זה יותר מאשר המפגש המקרי הזה, כי היית נגן, באמת ניגנת עם אנשים, ופה אתה מחליט לקחת איזה צעד ולהיות זמר סולן. זה כבר לא בלהקה שאתה עושה קולות ו... לא, בלהקה גם הייתי סולן. כן, אבל זה היה להקה. היית חלק מרכב. חוץ מאשר לבד. אתה מדבר על להקה צבאית או... כן. אני אומר, פתאום אתה מחליט באיזשהו שלב שקוראים לו קצת אחרת, לשיר את השירים שלך, להיות... כן, זה היה בעצם היציאה הראשונה שלי לאזרחות, זה היה כרטיס הביקור הראשון שלי, זה היה שיר בן ארבעים. וזה היה מוזר בנוף אז, של המוזיקה ששלטה באותן שנים, אבל השיר התקבל יפה. אתה גם אחראי קצת לזה שזה נכנס ל... אתה השמעת אותו ועוד כמה אנשים טובים בכל ישראל. אבל תגיד, אתם, שכמה דבר זה קצת אחרת, שזה שלמה גרוניך, אתה ושם טוב לוי. כן. שאת גרוניך אמרת, הכרת אותו כבר קודם. זה נראה כאילו שזה היה ניסיון לעשות משהו, אתה אמרת, זה נשמע שונה בנוף של התקופה. זה היה ניסיון לעשות משהו, אני לא אגיד אוונגרד, אבל רחוק מאוד מהפופ הישראלי של התקופה. זאת אומרת, מה הייתה הכוונה בזה? אני לא חושב שאנחנו ישבנו ואמרנו, בואו נעשה משהו שונה, מהפכני, אוונגרדי.
כל אחד הביא את החבילה שלו, כאילו, לתוך הגרוניך הביא קטע אינסטרומנטלי נפלא, קווינטה, ושמי הביא את קטע שמי, שזה פתאום בחמישה רבעים, שבשבילי, בתור ארגנטינאי שרגיל, ארבע רבעים או שני רבעים, פתאום חמישה, זה היה מוזר, אבל נורא אהבתי את זה. כל אחד הביא מעצמו. הנסיך הקטן. כן, לגמרי. זאת אומרת, השפעת המלחמה היא גם... זה שאתה עזירה... שמי כתב את השיר, הוא קרא את הטקסט של הנסיך הקטן בזמן מלחמת יום כיפור. זה, יונתן כתב את זה בעיתון מעריב. כן, אני שואל אם בכלל כל האווירה שאתם עושים משהו שאומר, אנחנו לא חלק מהקונצנזוס, אנחנו עושים מה שבא לנו. אני מנסה כל הזמן להבין מה קרה שם לאומנים שחיו אז. איך זה השפיע עליהם, איך הם העיזו פתאום לעשות דברים שלפני זה לא היו כל כך מקובלים. כן, אני לא, לי לא היה ניסיון לפני זה ב... בהופעות אזרחיות, זאת אומרת, זה בעצם פעם הראשונה שיצאנו לקהל רגיל, לא חיילים, ומנסים להעביר את הדברים. עכשיו, אני, מה שהתחלתי להגיד, לא הייתה כוונה לעשות משהו מהפכני, אוונגרדי, אבל בחומרים שהגיעו לביצוע שלנו, אז היו כאלה דברים שהיו מוזרים, בשביל הקהל. קודם כל ההרכב עצמו, שזה גיטרה, פסנתר וחליל, זה הרכב קצת לא, שלא היה מקובל באותם הזמנים. כן. והקולות, העיבודים הקוליים שעשינו. אז היו האנשים שאהבו את זה. המון אהבו, במשך הזמן זה הפך להיות. כן, אבל אתה יודע, בהתחלה כשהתקלנו להופיע, אז נגיד אולם צוותא, היו באים 30 איש, 40 איש, ובפעם הבאה היו באים 30, 40 איש, אותם האנשים שהיו בפעם הקודמת. והם מוזמנים גם. היו גם מוזמנים, כן. ואז לאט לאט זה נפתח, אבל זה לא הגיע ל... אתה יודע, באותה תקופה הייתה להקת כוורת. להקת כוורת היו סוגרים 31 הופעות בחודש באולמות גדולים. אנחנו היינו כאלה... אתה מתפלא? זה מוזיקה... כן, זה משהו אחר, זה משהו אחר, כן. באותו זמן, לחתה לאה גולדברג. דיברנו על דברים כאילו שקורים במקרה. כשהיינו בקצת אחרת, קיבלנו כל אחד פתאום טקסט של להלחנה. הייתה תוכנית של כל ישראל עם המפיקה ורדה איתי, וכל אחד מאיתנו כתב משהו. ואני קיבלתי במתנה את המתנה... הכי גדולה שיכולתי לקבל, קיבלתי טקסט של ימים לבנים. והיה... לא הייתה אחד שמתעניין בשירה ו... לא, אבל אני התחלתי, שמעתי את, נגיד, את הדברים שהיה פסטיבל שירים משוררים. אז אני זוכר את, מאוד לטובה את כשאלוהים ברא בפעם הראשונה של מתי. כן. והיו עוד שירים שיצאו כאילו והתחילו להתפרסם מהז'אנר הזה. היה דדליין להלחנה, כאילו, כן. אז הייתי צריך לעמוד בלוח זמנים, וזה יצא בדיוק בפסח, ואני הייתי בבית של ההורים בירושלים, והטקסט איתי, ונכנסתי לחדר הנעורים שלי עם הטקסט, ואימא שלי מסדרת את השולחן לכולם, ואני נכנס ומסתכל על הטקסט, וכאילו מנסה לדלות את ה... מנגינה מאחורי המילים, כאילו, אני אומר את הטקסט, האנטונציה שלי מובילה אותי כאילו לאיזושהי פרזה מוזיקלית. וזה היה נורא נורא מרגש ונורא מהיר מצד שני. כי זה השיר נכתב, אני חושב, 10 דקות, רבע שעה, והשיר היה מוכן. חוץ מכמה שינויים הרמוניים, נגיד, שהכנסתי אחר כך, אבל השיר היה קיים. אמא שלי כבר צרכה מהניסיונות. מזה שאיחרתי. מאחר לאוכל, כן.
עם לבנים ארוכים כמו בקיץ קרני החמה, שלוות בדידות גדולה על מרחב הנהר. חלונות פתוחים לרווחה אל תכלת דממה, גשרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר. כל כך קל לשאת שתיקתכם, ימים לבנים וריקים, אין עיניי למדו לחייך וחדלו מי שכבר לזרז על לוח שעון את מרוץ הדקים, ישרים וגבוהים הקשרים בין אתמול ומחר. לבבי התרגל אל עצמו ומונה במתינות דפיקותיו, ולמתק הקצב הרך מתפייס, מוותר ונרמר. כתינוק מזמר שיר על סוף טרם סגור את עיניו, את האם עליה פסקה מזמר נרדמה. עשר דקות, אה? כזאת קלאסיקה ו... תחשוב מה היה קורה... לא ידעתי, לא ידעתי. אם היית קצת יותר מתאמץ. מה היה? עכשיו, השיר הזה, זה נורא מוזר, זה נורא מוזר, כי בזמנו שירי משוררים, זה היה בטח מגיל הנעורים, שקוראים שירים, שירה. אז היו ספרונים כאלה קטנים. כן, יהודה עמיחי, נתן זר. המבחר של כל אחד. ואני הרבה, היה לי את כל הספרונים הקטנים האלה, והוצאתי שם פנינים לא קטנות. וזהו, זה... אתה לא יכול להסביר, כאילו, איך פתאום זה קרה שדווקא זה הגיע אליי, ואני כתבתי את השיר, ופתאום עוצרים אותי זוגות צעירים ברחוב עם עגלות, ואומרים לי, תודה, תודה שלמה. ואני אומר, אז אני מופתע, אני אומר, מה תודה? כל ערב אנחנו שרים את ימים לבנים, תראה אותו, תראה איזה מאושר הוא. תשמע, אני רואה גם עוד משהו.
דיברת על הספרי שירה, ועל ה... הרבה שנים אחרי זה, תולעת ספרים, של המשפחה שלך, חנות, וכאילו העניין זה שהספרות שם ברקע או השירה, הוא כביכול אתה אומר, זה לא אני, אבל זה בהחלט חלק ממך. כן, אבל זה קרה הרבה יותר מאוחר, זה לא היה באותו זמן. הרבה שנים אחרי, אבל עובדה שזה קיים. כן, לאשתי מהבעלים של החנות הזאת, תולעת ספרית, ספרים שהיא... יעלום במקום, בקטע הזה של מציק חנויות ספרים, זה גם מקום מאוד מאוד נעים להיות בו, ואני מרבה להגיע לשם. יש פה שיר, שאני לא יודע אם אתה... לא, אני חשבתי על זה, שיש פה... זה האלבום הראשון, הסולו, אומרים אותו שם, גודל אמיתי. כן. שיש בו, מה שנורא אופייני באותה תקופה, זה הפיוז'ן הזה, של קטעים אינסטרומנטליים נורא מורכבים, ויש גם כמה שירים נורא פשוטים. יש פה באלבום הראשון הזה, יש, רוב השירים זה שירי מסוררים. יש אולי שיר אחד שהוא לא, לא כזה, זה שיר של יונתן גפן. השיר האהבה. יש שירים, יש פה שיר של אלתרמן שהוא כל כך מתאים לתקופה הזאת. אתה יודע, זה חמש לפנות בוקר, קריר, פנס נושא אור עליהם דרך קפה. כוכב נעזב עוד מאיר על העיר בודד, כנקודת השקפה. פותח אדם חלונו לרקיע, והחוצה מוציא את הפוח חולם. אף אף כיונה וחוזר ומודיע, העולם עוד בריא ושלם. בלילה הזה שום דבר לא הרה, שום קונטיננט בימים לא שקע. שום מפה מדינית לא הפכה את אורה, שום רפובליקה לא השתנתה, ההיסטוריה דלגה על הלילה הזה, וכותבי העיתים יזניחו בצל, אף האף כיונה וחוזר ומודיע, העולם עוד בריא ושלם, העולם עוד בריא, כאילו איזה כיף שלא קרה כלום בלילה הזה. יש פה את ילדי הירח, זה כאילו אהוד מנור כותב על משהו שהיה, ככה זה נראה לו בוודסטוק, אתה יודע, זה כאילו לא באמת הדור. לא, אנחנו היינו הדור הזה, כאילו הדור של וודסטוק היינו גם אנחנו, היינו בני 20, 21. אבל אתה הרגשת הזדהות עם המילים האלה? אני מאוד אהבתי את השיר, אתה יודע, קרוסבי, סטילס נש ויאנג, ג'יימס טיילור, ניגנו קאנטרי, אתה יודע, אני אהבתי מאוד את ה... קדימה, ילדי הירח. באמת, אתה בטוח לימים אלה, אנחנו תפקיד שלנו להרים, לתת תקווה. הם עזבו את ההורים כשדונו ון ודילה הפריחו יונים במצעדי הפזמונים, הם שרו לתדבי באישונים גדולים ובוערים, שילבו קולות ולבבות וגשר על פני מים סוערים. הם למדו את האמת מלניבוס מגזבן ומן הכתובות ברכבות התחתיות, הם שרו נתגבר במצעדי חירות ואהבה בשק שינה זוגי בצד הכביש, למדו שוויון, רעות וגם אחווה. אחד אחד היו נאספים בגודלי שיער ויחפים, חולמים ביחד ואפים. ילדי הירח, ילדי הירח, ג'ון עובד עם אבא, לג'יין יש ילדה מוודסטוק או מקנדה, לנורמן יש חנות מזון טבעי ומוצרי חלב,
נשא את קטי לאישה וישלם משכנתה כל חייו. אחד אחד היו נשפים וגודלי שיער יחפים, חולמים ביחד ואפים ילדי הירח, ילדי הירח, ילדי הירח, ילדים יפים. איך בזמן האחרון, זאת אומרת, בימים האלה, מבחינת הכוח להמשיך, הכוח ליצור? תשמע, דבר ראשון, כשאני פותח את העיניים, אני מדליק את הרדיו לידי, ובזמן האחרון החדשות נורא נורא מדכאות, אבל עדיין, עדיין יש בי את הכוח כאילו לקום ואני יודע, לנגן ולנסות לכתוב ולצאת להופעות לפני המפונים, שזאת חוויה באמת חד פעמית. אני מקווה שלא תהיה עוד הזדמנויות כאלה, שאני מקווה שכל האנשים האלה, אלה שחטופים, יחזרו הביתה, ושאני דואג מאוד למה שקורה היום בארץ. כאילו המדינה חטפה בומבה רצינית, אני מאוד מקווה שהיא תמצא את הדרך להתגבר, ואני מפחד בעיקר מהמלחמות הפנימיות בינינו. אני בטוח שמבחינה צבאית, מבחינה ביטחונית, אנחנו נתגבר, אבל אני נזכר מה היה לפני המלחמה, וזה בעיקר מדהים אותי. הייתה עלייה די גדולה של ארגנטינאים בשנות ה-50, והם היו חברים בתנועות נוער בבואנוס איירס, והם עלו מטעמים אידיאליסטים ציונים לגמרי. כן. הם ביקשו, הם היו נגיד מדרור או מהשומר הצעיר, ביקשו לנסוע לעוטף. אורנר, כל מיני יישובים שם, נכון? יש ברזילאים ושל ארגנטינאים. כן, יש מפלסים, כיסופים, בור חי, אור הנר, ארמון, גם היה לי מישהו בן דוד כזה שהתיישב בכיסופים, והם התעקשו לאבד את האדמות עד הסוף, עד הגדר. והיו כמה פעמים, היה כמה פלישות של הפדאיון לתוך הקיבוצים האלה, אבל הם היו מאוד, מאוד חזקים באידיאולוגיה שלהם. וגם היום אני רואה את האנשים, אני רואה אנשים כמו חיים ילין, או שזה באמת, אתה רואה כאילו זה כל כך יפה לראות אנשים שהם קשורים לאדמה והם צנועים, ו הם לא מוותרים גם. הם לא מוותרים, הם רוצים לחזור, ואם רק יתאפשר הם יחזרו, אבל צריך שיתאפשר. טוב, אני מסכים. פתרנו הכל. כן. לא, תשמע, לפחות במעגל הקטן הזה עשית, הרמת פה, לכל החבר'ה, את המורל. תודה. יש תודה לקהל הנפלא. תודה לך. שהיה איתך. אבל אני רוצה עוד שיר של מרסדס סוסו. באלבום חולם בספרדית אני לקחתי שירים שאהבתי בתור נער ותרגמתי אותם לעברית. באחד השירים ספרדית וארגנטינאית זה בול אותו דבר? כי אני יודע שיש כל מיני הניב, הניב שארגנטינאים מדברים זה נקרא ניב קסטיליאני, מקסטיליה, קסטיג'אנו. אוקיי. ויש הבדלים, יש הבדלים, אבל אתה בא לספרד, יבינו אותך? אם אתה מדבר אותי יבינו, אני לא אבין אותם בגלל שהם מדברים נורא מהר. הם מדברים נורא מהר, ויש להם גם אותיות שמבטאים אחרת. אני לא יכול לדבר כמו דון ג'ואן ודון חואן. פיסו. ברצלונה. דון חואן, כן.
אז השיר הזה זה שיר שידוע בביצוע של מרסדס סוסה, כתב אותו מלחין ארגנטינאי ויקטור הרדיה, ובמקור זה נקרא רסון דה ביביר. בתרגום חופשי לעברית זה נהיה סיבה להמשיך. כדי להבין שצריך תמיד להביט קדימה, עם ההרגשה שהכל אבוד מתגנבת פנימה. כדי להפיק את הבדידות שבחיינו, וללמוד לשמוח עם המעט שברשותנו. כדי להבין, כדי להפריד, כדי ללמוד לשמוח ולהקליט, אני רק צריך את אותו מבט בהיר בעינייך. כמו אש בליבי בוערת, סיבה להמשיך בדרך. איתך לא אדע עוד פחד, נלך עד הסוף יחד. כדי להמשיך לנדוד בחולות במדבר צחיח, כדי לעודד גם אם העתיד לא נראה מבטיח, כדי לעבור את המכשולים שעומדים בדרך, ולהתמודד עם כל הקשיים בלי לכרוע ברך. כדי להמשיך, כדי לעודד, כדי לעבור ולהתמודד, אני רק צריך את אותו מבט בהיר בעינייך. כמו אש בליבי בוערת, סיבה להמשיך בדרך. נלך עד הסוף יחד. כדי להתחזק ולא לפחד מהלא ידוע, אם בערפל עוד הלב פועם עייף ופצוע, כדי לשלב את הרצינות עם השעשוע, להיות איתך ולא לאבד את הגעגוע. כדי לשלב ולא לפחד, להיות איתך ולהתחזק, אני רק צריך את אותו מבט בעיניי. פוגעת דה אמור razón de vivir mi vida. Fogata de amor y guía, razón de vivir mi vida, razón de vivir mi vida, razón de vivir mi vida. תודה רבה רבה רבה.